כרגע בישראל מתנהלים לאורך הימים האחרונים מספר דיונים שעוסקים בדיוק בסוגיה הזו. אתמול הקבינט היה מכונס עד שעה מאוד מאוחרת, גם ביום חמישי עד לפנות בוקר, כאשר בקבינט אתמול מתקבלת ההחלטה עליה דיווח מקודם הלר לגבי כיבוש מרחב החיץ, מעבר חיץ לפחות באופן זמני. בישראל אומרים שכרגע מדובר באופן זמני. בישראל עוקבים מקרוב אחרי מה שקורה שם בסוריה, כאשר אלי מבינים שכל האופציות שהיו לפנינו הן אופציות לא טובות, כלומר לכל אופציה יש השלכה מיידית על ביטחונה של ישראל. מתנהל שיח שוטף מול גורמים בינלאומיים כדי להבין ולקבל תמונה בהירה יותר, בין היתר גם כמובן מול הרוסים, וזה קורה במשך הימות האחרונות. האירוע הזה תפס, אלי, את כל העולם לא מוכן. הערכות המודיעין של שום גוף בעולם, החל מארצות הברית ועד ישראל, לא חזו שאסד יתמוטט בחזו מהירות. ומשהדברים קרו, יש הערב הזה יותר סימני שאלה מסימני קריאה. הנשיא ביידן מכנס התייעצות מיוחדת של הצוות שלו לביטחון לאומי. הם מנסים להבין לאן צועדת סוריה, ממש כמו שמנסים להבין בישראל לאן פניה של סוריה. אחד מסימני השאלה הכי גדולים הוא מה יקרה ומה מתכנן בעצם אותו מנהיג מורדים, מוחמד השארה אל-ג'ולני. כרגע המדיניות של ישראל היא מדיניות של הגנה התקפית, או הגנה קדמית, אפשר לקרוא לה ככה, שישראל לא מתערבת בתוך המלחמה בסוריה, אבל כן עושה כל מה שהיא צריכה כדי להטיב את ההגנה שלה על עצמה ועל אזרחיה. לכן רצף התקיפות שחיל האוויר לא לוקח עליהם אחריות, אבל של המון המון מאגרי נשק שנותרו מצבא אסד, טילים, נשק כימי, מערכות הגנה אווירית, ותפיסת אזור החיץ. מבחינת צהל בסיטואציה הזאת, זה מודיעין. אין לנו מושג על המורדים האלה, לא עסקנו בהם שנים, אין מידע מי מנהיג אותם, מי מקבל החלטות, איך עוקפים אחרי התנועות שלהם. כלומר, לבנות ממש מנגנון מודיעיני שיתחיל מעכשיו למפות את מי שהופכים להיות השכנים החדשים שלנו בגבול הצפון מזרחי. נתניהו אכן שוקל את העניין הזה של העמקת האחיזה בשטח הסורי, אבל מסתבר שבתוך ישיבת הקבינט שהתנהלה אתמול בנושא הזה, שרים מימין לוחצים על נתניהו כבר בשלב הזה לא לחכות, להעמיק את האחיזה של ישראל בשטח הסורי. ההחלטות בסך הכל אתמול התקבלו אתמול בקונצנזוס, אבל יש שרים בקבינט שדורשים להרחיב את השליטה. נתניהו דן בנושא הזה, ולמיטב הבנתי צפויה להתקבל בנושא החלטה בקרוב. הרי בסופו של דבר המהלך הזה, אם יש לו פטרון, הפטרון הזה זה בכלל טורקיה, שיש לה אינטרסים משלה בצפון סוריה, ואני לא בטוח שעוצמה טורקית במזרח התיכון, ועוצמה של כל מה שטורקיה מייצגת בהקשר של האחים המוסלמים, והקיצוניות הסונית, אני לא בטוח שזה טוב לנו. שומע את כל המערכת הביטחונית, מדברת על כך שמוקדם עדיין לצהול. אם ארצות הברית לא תיכנס לסיפור הזה של שיקום סוריה ביום שאחרי, גורמים אחרים ייכנסו שהם הרבה פחות טובים לישראל, ואסור לשכוח, אל-ג'ולני ואנשיו אינם חובבי ציון.